תארו לכם, הוא רוצה שאתחתן איתו. מה? אשתו של הבור? גס הרוח הזה? מדאם גסטון, זה לא נראה לי. מדאם גסטון, הוא עוד שואל. לא, לא, תודה, עכשיו ברור לי, לא לחיים כאלה אתפלל. אני שואפת לחיים של טעם, מלאי עניין והרפתקה, ויהיה זה די נחמד אם אפגוש את האחד שיחדיו נוכל לחיות לה.